זה בן אדם מיוחד שאני זוכה להיות בקשר איתו כל השנה ולא רק בקפות. האיש הזה מתקשר אליי כמעט בכל ימי שישי כדי לאחל לי שבת שלום. אני כבר כמה ימים מנסה לשלוח לו הודעות ולהתקשר אליו, קודם כל כדי לנחם אותו וכדי להזכיר לו שהשנה זה קורה שוב, כי כל שנה הוא מתקשר אליי והוא אומר לי, תגידי נמואל, אתה מוכן השנה? מה קורה? מה? מי הוא? ואני רואה מתחילת האירוע שכל אחד כאן כבר כמה פעמים אומרים לי, תגידי, איפה שימי? איפה שימי? איפה שימי? ושימי זכה, אני אומר, אם כבר לא בכפר חב"ד, אז יש רק מקום אחד שאני מרשה לכם לנסוע אליו, זה אצל הרבא. ושימי זכה וזוכה כרגע להיות אצל הרבא. אז אני רוצה עכשיו שכולנו, באמת כל הכפר, כל מי שעדיין כאן, נעשה כפיים סוערות לשימי ויסצקי! היי בשוש מלך המושיע